בואו נתחיל ברישום של צורות תלת-ממדיות בסיסיות, כמו גליל, ריבוע וכדור. ננסה ליצור גוונים שונים על ידי שינוי זווית ולחץ העיפרון. רגע לפני שנתחיל את ההדגמה, אני ממליצה להצטייד בעיפרון ונייר, ולמצוא מקום טוב ונוח לנו לשבת, כך שנוכל להתרכז בתרגול ללא הפרעה. אני מציעה או לצפות ולעצור, או לצפות ברצף, ובסיום הצפייה לתרגל. נתחיל בגליל. נצייר אליפסה. נוריד שני קווים ישרים אנכיים, ונסגור את האליפסה בקו שהוא קעור. נסמן את כיוון האור על מנת להבחין היכן נמצאת ההצללה. בקווים ישרים ומעט קעורים נתחיל לעשות את ההצללה בצד השמאלי של הגליל. שימו לב כי כיוון העיפרון חד ביחס לנייר. נמשיך את ההצללה בקווים ישרים ומעט עגולים על מנת להתאים אותם למבנה הגליל. נחזק מעט את קצוות הגליל היכן שנופל הצל. כעת נחזור על הפעולה על מנת לעלות בדרגת הקהות, כשאנחנו לוחצים מעט יותר חזק על העיפרון. נמשיך בהצללה על שטח רחב יותר של הגליל, בדרגת קהות נמוכה ולחץ קל על העיפרון. נחזור על הפעולה מספר פעמים, לסירוגין, לחץ קל או לחץ יותר חזק על העיפרון, על מנת להבדיל בין רמות הקהות. כעת נסמן היכן נופל הצל של הגליל. רמת הקהות הגבוהה קרובה ביותר לגליל, וככל שמתרחקים, רמת הקהות יורדת. כעת נעבור לקובייה. נוריד קו ישר, נמתח שני קווים לצדדים וניצור צורה של עוגן. אורך הקווים יגדירו את גודל הקובייה. על מנת לסגור את הקובייה נצייר קווים מקבילים.
נדייק את הקווים על מנת ליצור קובייה סימטרית וישרה. גם כאן נסמן את כיוון האור על מנת להבחין היכן אנחנו מצלילים. נתחיל בהצללה של הפאה הכהה ביותר. שימו לב כי לחץ העיפרון מעט חזק מאחר והפאה הזאת כהה ביותר. נתחיל בהצללה של הפאה השנייה, כשאנו קרובים ביותר לפאה הקודמת, מאחר ובחיבור זה נמצאת ההצללה בדרגת הכהות הגבוהה ביותר. שימו לב כי ההצללה בקובייה הם בקווים ישרים לפי הצורה של הקובייה. נחזור שוב על ההצללה ונחזק את דרגת הכהות בשכבה נוספת של העיפרון, כשהלחץ הוא חזק יותר על העיפרון. גם כאן נשתמש לסירוגין בלחץ על העיפרון על מנת להביא את דרגת הכהות הרצויה לקובייה. נמשיך בהצללה של הפאה השלישית, כשגם כאן דרגת הכהות הגבוהה ביותר נמצאת רחוק מכיוון האור. נחזור על אותן פעולות לסירוגין, כשאנו לוחצים על העיפרון כשאנו רוצים רמת כהות גבוהה, ומשחררים קצת את הלחץ לרמת כהות נמוכה יותר. שימו לב כי הצל שנופל על הרצפה או על השולחן הוא החזק ביותר כשהוא קרוב לפאה של הקובייה. היכן שנופל האור נעזר במחק על מנת להוריד את הכהות וליצור נקודות אור. נעבור לכדור. נעזר בחפץ עגול על מנת לסמן עיגול מדויק. שימו לב כיצד מסמנים. גם כאן חשוב להבחין בכיוון האור הנופל על הכדור. נתחיל בלסמן צורה של סהר בצד השמאלי של העיגול,
היכן שדרגת הקהות ביחס לכיוון האור היא גבוהה ביותר. עם לחץ חזק על העיפרון וקווים שהם דומים לצורה של העיגול, נסמן את החלק המוצלל ביותר בכדור. נמשיך למלא את שטח הכדור בהצללה לכיוון האור, כשאנחנו מורידים מעט מהלחץ על העיפרון. ניתן להשתמש בקווים ישרים או עגולים על מנת לעשות את ההצללה של העיפרון. ושוב נחזור על אותן הפעולות עם לחץ קל או חזק על העיפרון לסירוגין, כשאנו משתמשים בקווים ישרים או בקווים עגולים על מנת לעשות הצללה. ננסה ליצור הדרגה חלקה בירידה בקהות בכדור, וזאת על ידי לחץ על העיפרון לסירוגין, לעתים חזק ולעתים קל יותר. הצל הנופל של הכדור הוא בצורת עיגול, וכמובן שגם כאן, כשאנו קרובים יותר לכדור, דרגת הקהות היא הגבוהה ביותר. כעת בעזרת מחק ניצור את נקודת האור בכדור. כמובן שבעזרת המחק ניתן גם לדייק את הצורה של הצל.